רגע, אם הוא אוכל... הוא לי לא. אם הוא אוכל נחשים. תולעים. אם הוא אוכל עכברים. תראה, נכון? טוב לנו או לא טוב? נחשים, אומר. כן, כן. טוב לנו, נכון? טוב שיהיה בזה. אם הוא אוכל נחשים ועכברים, וכל מחיות כאלה, אז טוב שיש. לא, נחשים ועכברים לא אותי. הילדים פה נחמדים? כן? טוב. אתה רוצה לאכול אותו? לא? תלק איפה אישו מחזק. הבאז הזה, שיש לי כאן ביד, זה באז שבזים כל הקופסה הזאת, זה בזים שהבאתי במיוחד כדי להראות לכם, שגדלו וטופלו עכשיו בבית חולים לחיות בר. אולי כדאי לתרגם את זה. אתה עפינה, חכה איסה? الطيور هاي اجت من مستشفى للحيوانات البريه الموجود بالسفاري برمات جان ليه كانوا غاد حسب رايكم لما هيو شام كانوا مستشفى للطيور ليه كانوا غاد كانوا مستشفى الخير هم مش هيو خولين بجلل ذا هيو شام لا هي خوله ولا هي خوله بس بكل ذاته يجي له لا نمشوف اوتي ولا هي خوله איזה עוד סיבה יכול להיות שהוא הגיע לבית חולים אם הוא לא היה חולה? לא הוא עושה על נושא שזה בכאן שמריד. שרמן. לגדל אותו. לגדל אותו. כל הבזים האלה, כל הבזים האלה, בתור גוזלים, נפלו מהקד. למכן הזה רדיל לצער אותו מלש. לפעמים, לפעמים כשהם נופלים מהקד, הם יכולים, ההורים עוזרים להם והם יכולים ללמוד לעוף. קרוב לבתים של אנשים, יש כלבים, ויש חתולים, ויש מכוניות, ואז הם ימותו לפני. אז אוספים אותם, לימדו אותו לעוף, לימדו אותה לצוד, ואז אפשר לשחרר אותם מחדש. לוקחים אותם לספארי ברמת גן לבית החולים, עושים להם צילום רנטגן, בודקים אותם. אחר כך מעבירים אותם לכרמל, לכלוב גדול מאוד, ששם הם לומדים לעוף. שמנה? שמתו כי שעזדו. פעם בשבועיים בערך. פעם בשבועיים בערך קוראים לי בו. תיקח את הבזים, תשחרר אותם בכל מיני מקומות בארץ. למה לא משחררים אותם סתם שמה? לא בפלטון של מחל ואחד. משבורים לא נחתו אקטר מן מחל בסדר. לפני שבועיים שחררתי בקריית טבעון. שלא יהיו יותר מדי באותו מקום, היא אומרת. יפה. אם נשחרר את כולם בקרמל,
יהיו לנו המון בקרמל ולא במקומות אחרים. אז אני שחררתי בקיבוץ עין השופט, ובטבעון, ובקריית שמונה, ועכשיו אני משחרר פה איתכם. שחררת פה, כי אתמול ראיתי זוג ליד הבית שלי. לא, רק היום שחררנו, מה שראית זה טבעי. לפני שאני משחרר אותו, אני רוצה לדעת אם הוא, הבאז הזה, מצליח לחיות בטבע. איך אני אסמן אותו? איך אני אדע? كيف تعرف إذا عن جد هو يقدر يعيش بالطبيعة؟ شو بحطوا كاميرا؟ مصلمة. مصلمة زي أربع كيس. شدرا شدار. عمر شدار. مشدر جام. مشدر. زي مدور زي سيبور كتنة. المشدر تقيل بقدر شو حملها؟ شو نقدر نحط له مش شدر مشدر سيمان. هذا سيمان كيف كيف أي علامة كيف نحط له علامة؟ كيف نحطه؟ شو نحط له؟ عصفور صغير زي هذا بدنا نعرف انه هو بعده عايش بعده موجود عندنا شو نقدر نحط له؟ عقل عقد؟ هاي ومرت زيو تميد او شرشرت اخ بدك عمرين تبعت بدك عمرين خاتم لو خاتم لو زي هنا لوكخ كزوت تبعت خاتم خاتم حلقه نכון؟ لوكخ اخت كزوتي بياخذ واحد و בעזרת לא לנשוף אותי. הופ, עכשיו היא לא נושכת. נטה על הרס. תגיד במה... עכשיו מה יעודש? אני בעוד, עד ג'ד בעוד. עד ניסה? עד עדה. האצבע. אתה משפחה? אם אני כן עמד עשו כאן, אני אמרה לפי, תן לי יום רחמה. לוקח את הפלייר הזה. קודם כל נבדוק שהוא עובד, בסדר. למה? פקאי, חושב שאתה תוכלו את הלב. אתה מחייב לו. לא קורה לו כלום ברגל. תגידו לה להתחדש. פלטו. הפסרתי. כאב לה. לא, לא כאב לה בכלל, כאב לי. מרגישה משהו ברגליים, היא לא מרגישה את הטבעת, היא מרגישה את זה שיש משהו ליד הרגל. מי בעידו אסוורו הון? אוקיי, זהו. בתחסן לאסוורו בעידו? שמנו לטבעת, לא כואב לה. איזה דרך על אסוורו בתחסו? חתולה זה אחד, תמשפתו. אסוורו. אסוורו. יהיה מה סעיד. אסוורו מעדני, אין עזדי, מי שהיה. על כל טבעת כתוב מספר. פה זה 2-2-8-6-9. חתו רקים על כל אסוורו. ומתחת כתובת. وينوان اكتوبتي بانجليت ما ما واكتوبتي كزوت موخنين تل ابيب ما ده تل ابيب يونيفرسيتي جاما اسرائيل لاما لاما بانجليت اسرائيل متبرين عبريت اسرائيل متبرين عربيت لاما بانجليت صفه عالميه تومرت ايمت انت تستلخ لمكان اخر او بكم مكان بالعالم لو ما شنه لاني تجيء يدوا يقروه اذا بدل يصير لاي لاي محل بالعالم هذا الطائر هذا ساعات بعرف انه بعده عايش شو ذا المسبار تبعت شي كبلاف هو اذا بسجل كل شيء على الورقه على دفتر ايش اني ايش خطول كيف ايش خطول انا روح الاولادين روح خطول شيء يتراخك شو لا يتقرب لي لبزين אמרנו, זה לא אותה סדרה. 2-2-8-6-9. איזה לזה, אה? כן, הם גוזלים עדיין. הם רק גוזלים שם. מים, איפה ישיבו? מים, יש לו עוד סכום על הראש. זה מחר צעיר. מנטל זורים, חן קטן. חן קטן, כן. אל תקשב.